אין סתמות, אין סתמות. יש לנו מוצרים ירוקים לפתיחת סלמנטים למניעת ריחות רעים. מבוסס על אנזימים וחיידקים ידידותיים. מאוד פשוט לשימוש. פעם בחודש שמים כף בפתח הניקוז, בכיור, במקלחת. עושים עם האצבע שהכל ייכנס, החומר ידידותי, לא פוגע בסביבה, לא פוגע, אין בעיה לגעת. פותחים את המים לחצי דקה, עושים את זה בלילה, לפני שהולכים לישון בבוקר, לפני שיוצאים לעבודה, הולכים לישון בבוקר קמים ומשתמשים כרגיל, מקסימום, עושים איזה פומפה קטנה, בשביל לשחרר את כל משעלה. יש לנו פה לפני, זה אוכל את השרירים, את השערות. טוב, נשים את זה בכיור מטבח, בכיור מקלחת, בשירותים, בפתחי ניקוז, מכונת כביסה, מדיח כלים, עובד, בטוח עובד. כל הפרטים יש בליפלט שלנו, ויש באתר, על כל אריזה יש את הטלפון שלי, אפשר להתקשר אליי ולשאול, ואני עוזר.